אהלן חבר'ה, שבוע טוב. בפעם הקודמת למדנו על ה-escape plan. איך בורחים ממעגל העוני, איך יוצאים מהמשחק, מהמרוץ עכברים. אמרנו שצריך להביא כסף, שזה שכר, עבודה, לא משנה אם אתה עצמאי או לא, מייצר שומנים, להרוויח כסף שאני לא צריך אותו. זה יכול להיות שאני חוסך קצת, ויכול להיות שאני מרוויח קצת יותר, נותן עוד קצת שעות עבודה, מייצר קצת שומנים ואותם אני משקיע. יש כל מיני סוגי השקעות, שוק ההון ונדל"ן הם בדרך כלל האלטרנטיבות הגדולות. אני רוצה היום לדבר על נושא נוסף, והוא איך אני מייצר כסף לעסקה. כדי לייצר כסף לעסקה ולהשקיע אותה, אחרי שאני עוד לא יודע שאני רוצה להשקיע אותה, אבל אני יודע שאני רוצה לייצר שומנים. יש לי כמה אפשרויות. אפשרות אחת זה פלוס. אני מוסיף שעות עבודה. לא כולם יכולים, כי לפעמים אנחנו כבר מלאים לגמרי, אבל זאת אפשרות. עוד עבודה אחרי צהריים, לא יודע מה, ואני יודע שזה הולך להשקעות שלי. עוד 1,000, 2,000, 3,000 שקל, זה לעבודה. אפשרות שנייה, עוד אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, עסק צדדי. פתחתי, הייתי פעם מורה, היה לי גם עסק באמזון, היה לי עוד עסק פה, עוד עסק שם, בסדר? עסק צדדי שאני לא מקדיש לו הרבה תשומת לב, סיכוי ההצלחה שלו הוא נמוך יותר, בסדר? בטח אם אתה מתחיל ואתה בא מעולם של שכיר ואתה צריך ללמוד שיווק, מחירה, ניהול כספים, השקעות בעסק וכו'. יש לך כמה נקודות שאתה צריך ללמוד בעסק, אבל אני ממש ממליץ, כי זה יכול להיות משהו מהצד, בסדר? שהוא טוב. אפשרות שלישית לגייס כסף לעסקה היא שותפים. להכיר עסקאות, לדעת, לבוא לפגישה, להכיר כמה עסקאות ולהגיד לאבא, אמא, דוד, אח, אחות, תקשיבו, מצאתי עסקה מדהימה, בדקתי כמה וכמה אפשרויות, יש לי ככה וככה זה, בואו תכניסו איתי, בואו תכנסו איתי, בואו תלוו לי, בואו בלה בלה בלה, לא משנה. כל הדרכים האלה הם אפשרויות. אפשרות רביעית היא הלוואות. צריך מאוד להיות זהיר עם זה, לקחת הלוואות. אתה יכול לקחת הלוואות על חשבון משכנתה שקיימת, יש לך נכס, אתה יכול להגדיל את המשכנתה. אתה יכול, אמרנו מקודם שפנסיה וקרן השתלמות הם נכסים. אני יכול להלוות עליהם, לקחת עליהם הלוואה, כי זה נכס קיים. ויש לי שתי אפשרויות, או לחסוך או לקחת הלוואה. הלוואה היום עומדת בממוצע, אל תתפסו אותי במילה, על 6% שנתי בגדול, תלוי מה, כמה ולמה. כשאני חוסך כסף אני מפסיד 3.7 בממוצע אינפלציה, גם אל תתפסו אותי על המספר. אז צריך לדעת, אולי מצד אחד אם אני חוסך אני מפסיד 3.7, ומצד שני 6%, צריך לדעת, צריך לרדת לעובי הקורה ולדעת על מה אנחנו מדברים. אבל כשיש לי את האפשרויות להביא כסף לעסקה, אני יודע שאני יכול, מילה אחת, למנף. זאת השאלה, זאת התשובה, וזה הפתרון. לקחת משהו ולהגדיל אותו. עסק צדדי שהרווחתי ממנו 2,000 שקל בחודש. אוקיי, לקחתי את 2,000 שקל, לקחתי את העבודה שלי ומינפתי. לקחתי הלוואה ב6%, אם אני יודע לייצר ממנו 20, 30, 40%, מינפתי. הבנקים ממנפים את הכסף שלנו, כל השוק הזה עובד על מינוף, כל העולם הזה עובד על מינוף. אז חברים, כשאתם מחפשים להיכנס לעסקה הבאה, תחשבו מאיפה מביאים את הכסף. אם יש לכם כסף כמובן זה הכי טוב שיכול להיות, אם חסכתם, הרווחתם, מעולה. אם לא, יש עוד דרכים, אלה מקצת הדרכים שאפשר להשיג מהם כסף לעסקה. שבוע טוב חברים.